אני מכירה אותו הרבה שנים, אנחנו פחות או יותר מאותו הכפר. שאלה נשאלת, באיזו שפה, מתשע השפות, שאדון אלי בן זקן מדבר, תרצה שנקיים את הרעיון? השאלה אם את רוצה לשתף את, את הקהל או בינינו. תקשיב, הייתי בקרן שלכם בהר הרוח, שזה מרחק נגיעה מהקיבוץ. איזה יופי. איזה יופי שהפרחתם קצת את, את הנקודה הזו. כן, מה שקורה בארץ זה מתאים. זה לא רק מה שאנחנו עושים, אבל לפני 20 שנה אמרתי, הגיע הזמן שנוסעים בכבישים בארץ ורואים קרמים. וזה קורה. בוא נראה איך הפרי. בקבוק, בקבוק ילד שני ביקב רזיאל. שזה בעצם הכרם הראשון שבו נטע את הכרמים על מנת להציל את האדמה שם מבגור, שלא יעבור שם הכביש. כן, זהו, אנחנו התחלנו לעשות יין כהובי. אתה מדבר בלשון רבים כל הזמן. כן, אנחנו משפחה. כן, אבל אני לא חושבת שבכלל אי פעם ראיתי את איתן, נאמר, מופיע לבדו בתקשורת בלי אבא שלי. אני כמעט, באמת, כמעט בכיתי שנכנסתי איתו לחביות והסתובבנו ביקב מגודל המעמד הזה. כי הבנתי מה זה אומר. את יודעת מה, לקורונה יש גם יתרונות. הרי אנחנו עושים יין ביחד הרבה שנים, ורבים גם כן הרבה. ופתאום הפחד של השתקת העבודה ביקב, כי מישהו מאיתנו חולה, אז אמרתי, אתה יודע מה, אתה תעשה יין לבד השנה, זו הזדמנות. קפסולות בין שני אנשים. כן. אתה תפתח, אני אתחיל. מה שאנחנו בעצם עושים זה מתכון בשתי תנועות מעט מאוד טעמים, עוף אורגני שגדל בחווה, התרנגולות מסתובבות אחרת מכל מה שאנחנו יודעות, חיות אחרת, בלי תרופות, ועם ארטישוק ירושלמי. אני מת על ארטישוק ירושלמי. גם אני. גם חי. זה הרבע אלפית מרוקאי שלך. בטטה קסביה, קוראים לה מרוקאים. אין לו שום קשר לארטישוק הזה עם ירושלים. מדובר בשורש של חמנית הפקעות, סוג של חמניה. חמניה באיטלקית, ג'ירה סולה, כי היא סובבת שמש, ג'ירה סולה. וכנראה שיבוש בין ג'ירה סולה לג'רוזלם. סבבה? אין לו שום קשר לעיר. אין שום קשר. עכשיו, כשאתם בוחרים ארטישוק, תבחרו את אלה הישרים, זה יקל עליכם לקלוף. מה שאני עושה פה, אני נותנת שמן זית בכמות נדיבה. ופשוט... משהו כמו חצי שעה עד שאנחנו מגיעים ל... מצב כזה שזה מה שאנחנו רוצים, אוקיי? עכשיו אנחנו בעצם הולכים לשלב הבא. אלה עופות אורגניים שגדלים בלי אנטיביוטיקה, בלי זרזי גדילה. הם באיכות יוצאת דופן, אבל גם הגודל שלהם, אתה תכף תראה, הוא הרבה יותר קטן. אלה העופות שלנו. בואו נשים אותם רגע פה. עכשיו אני רוצה ללמד אותך משהו קטן, פטנט, סוג של... אני רוצה לאפות אותם שהם מכוסים, זאת אומרת, בתוך עצמם. שזה באמת מביא למקסימום גם את הטעם שלהם, גם את הטעם של הארטישוק, כל המיצים נאספים. קודם כל, בדיד אלומיניום. חשוב שהוא יהיה עבה וחשוב שהוא יהיה בגודל שיעטוף לי היטב את העוף. ומעליו אני שמה נייר אפייה טבעי, שהוא בעצם החלק הפנימי, עליו יהיה העוף, והוא אחר כך, כשאני רוצה לאסוף את כל הז'ו, איך שאתם אומרים, את כל הטובנס הזה, הוא יעשה את זה מעולה בשבילי. עכשיו בואו אני אשים את העוף, ומה שאני אבקש ממך זה להכניס לבטן שלו בעדינות את הארטישוק. וואו. פשוט להכניס. בדיוק. צפוף. אחד, שתיים. אחד. מה שחשוב, שלקראת סוף האפייה, אני אתן להם איזושהי פתיחה לקבל השכמה, אז שהקיפול של הנייר ורדיד האלומיניום יהיה באותו הכיוון.
עכשיו אני מכניסה את זה לתנור שחיממתי מראש לחום של 220 מעלות, במשך 45 דקות. אחרי 45 דקות אני פותחת את זה בשביל לתת לו השכמה האחרונה. כמעט כמו הלחם שלי. זה לחם עושה. זה הסיפור עם התנור הזה, אה? זאת אומרת, יש לך בחירה, אתה יכול לפתוח את כל הדלת או רק את התא העליון של מה שאתה צריך. וואו. טוב, נהייתי צמא. בואו נראה מה הזמן עשה לו. מאיזה ענבים היין הזה? זה 60% סירה ו-40% קריניה. גודל בחוויות ישנות, אז פחות טעמים של עץ ופחות וניל, יותר בועט. אוהב אותו. אתה איש עם טעם מאוד קלאסי, הרי. הוא בשרי כזה. באמת, גדלת במלא ארצות, כן? מלא טעמים. ביין מצאת זהות? אני בשנות ה-80 נחשפתי לבורדו, ואז אמרתי, וואו. וזה מה שהיה לי בראש כל הזמן. ואז היה ברור לי שזה הכיוון. והכיוון הוא מאוד צרפתי, ולמעשה, אולי מה שמאוד מפליא אותי זה שבלי לדעת, עשיתי עינות שלא היו אופיינים לשוק הישראלי, אבל מצאו אוהדים. הריח קורא לנו. יאללה. טיפה לימון. עכשיו. רגע, כל המיצים האלה. יש פה הרבה עוד. כן, כן, מה שלמטה למטה, ועכשיו את האלה. ועכשיו טיפה מלח. זהו. אתה רוצה סכין ומזלג או אפשר ביד, נכון? כן. אביי. אבל... זה רותח טיפה. אני רוצה שוק. וואי, זה טעים. ערוץ האוכל.